פרשת בראשית. כמה נפלא להתחיל את חמישה חומשי תורה מחדש, רק לחשוב על אדם הראשון, כשהיה לבד. יחד עם חווה גם היא, לבד, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, אף אחד לא אומר להם לאן לזוז, מה לעשות, הם לבד, כל מה שהם עושים חדש ונפלא. ככה אנחנו עכשיו מתחילים מחדש את התורה. תוך כמה שעות כידוע כבר חטאו בעץ הדעת. החטא היה שונה לכל אחד. הנחש היה לו חטא אחד, לחווה חטא אחד ולאדם הראשון חטא אחד. בכלליותו, הקדוש ברוך הוא אמר לא לטעום מהעץ כדי שתהיה לכם זהירות ממשהו. אני הקדוש ברוך הוא גוזר עליכם לאט לאט להתרגל במצוות, ולכן אמרתי לכם לא לגוע, נגעתם כבר לא נשמרתם ולא קיימתם את ציוויו של השם. והקדוש ברוך הוא נותן עונש, שאנשים שקוראים לזה כללות, עונש. את הנחש הקדוש ברוך הוא משפיל, ולא רק משפיל, גם כל מה שתיתם יהיה עפר. את חווה כידוע בצער תלדי בנים, ואת האדם בזיעת אפיך תאכל לחם. אם נתבונן בסגנון העונשים, נראה שסוף סוף הנחש קיבל טעם של עפר בכל מה שהוא יאכל, אז לא מעניין אותו מה לאכול. יתרה מזו, הוא יודע שהוא קיבל ביטוח מהקדוש ברוך הוא, שתמיד, היכן שהוא יהיה, יש לו אוכל מובטח. ואילו האדם צריך לעמול, לפעמים אפילו להוציא קוצים ודרדרים שלא ראויים לאכילה, ואולי עוד קצת אוכל והרבה עוגמת נפש. מה העונש היותר חמור? התשובה היא כמובן שהעונש של הנחש חמור יותר, ונמשיל זאת כמשל. כשאדם רוצה לבקש מישהו מאבא שלו, מהממונה עליו, הוא מגיע אליו, מבקש את הבקשה שלו. המבקש מתכונן להגיש את הבקשה בצורה הנכונה, הוא יודע שהאופן הסביר יהיה שיענו לו, או יענו באופן חלקי, אבל יענו לו. ולכן כשאדם הראשון עדיין התקלל בזיעת אפיך תאכל לחם, אבל משהו אחד נשאר, תפילה ובקשה מהשם יתברך. הקדוש ברוך הוא, אני עמל עכשיו בקרקע, תעזור לי שיצאו לי פירות טובים. והקדוש ברוך הוא, אתם חושבים, יסרב לתפילתו? יהיה קשה, אבל הקדוש ברוך הוא ישמע לתפילתו. הנחש לא יכול אפילו להגיע לבקש את זה. זהו, קיבלת את האוכל שלך, אתה לא יכול לדבר. לא יכול אפילו לבקש, זה עונש חמור ביותר. אז עד כמה שהאדם נתקלל, בוא נחזיק טובה לקדוש ברוך הוא שהשאיר לנו את המפתח התפילה, להוסיף בתפילה ולפרש את הבקשות שלנו. כך הקדוש ברוך הוא יקיים את בקשותינו למרות העונש שניחת עלינו בני האדם. שבת שלום.